הנה חמש עובדות על עופרה חזה. היא סירבה לפגוש את האפיפיור ממניעים דתיים, היא שרה את שיר הנושא בסרט אנימציה של סטיבן ספילברג, היא מכה 3 מיליון עותקים של אם ננעלו, היא הייתה בשתי נחיתות חירום של מטוסים, ובפסטיבל הראשון שבו השתתפה, היא לבשה כפכפים של אמא שלה. אמת. תגיד, אם לא הקריירה, היית כבר נשואה מזמן לדעתך? ממש לא. לא? ממש לא, כי זה לא הקטע של הקריירה ש... עיכב אותי, כאילו, בנישואין. פשוט לא מצאתי את הבן אדם המתאים. טוב, תשמעי, קשה למצוא אותו כשמבלים חיים בין לוס אנג'לס לתל אביב ללונדון. אבל עובדה שעשיתי את זה. אז כן אפשר. אז זאת אומרת שכן אפשר. את קנאית? לא, למה שאני אקנאית? אין לי על מה לקנא. זאת אומרת, אני בוטחת בו 100%. טוב, 5 חודשים, חכים. לא, לא, זה בסדר. אי אפשר לדעת. היה מרגש לשמוע שאת התחתנת. זאת אומרת, אנשים, את יודעת, כבר אמרו, טוב, אולי היא לא רוצה, אולי היא לא באה לה על זה. איך זה? תשמע, שאלות, אבל בלי סוף. עכשיו, נו, מה יהיה? נו, מה הלאה? אתה מכיר את הסיפור הזה. כולם רוצים לשאול אותך מתי ילדים, ואין להם אומץ. אין להם אומץ, כן. מה אני אגיד לך? אני מאושרת, יש לי בעל נפלא, כיף לי, חיים טובים, תודה להם. לי יש אומץ, מתי ילדים? איזה רע אתה.